היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. הגיעה אליי קולקציה של צבעים, אמנם הקולקציה הזאת הגיעה לפני בערך חודש וחצי, אבל היו סרטונים מאוד חשובים בערוץ שהעדפתי להעלות אותם קודם ולכן קצת התעכבתי עם זה. אבל תקשיבו, שווה כל שקל. צבעים מהממים, במיוחד הסדרה הזאתי של הבאטר קרים בלינג, זה משהו חדש שלייט אלגנט הוציאו, והייתי חייבת לשתף אתכן. אתן חייבות לראות את רמת הצפיפות של הבלינגים האלו. כשאני לוקחת טיפס ואני מראה לכם, אני מורחת מעט יותר, מכיוון שאני לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך, ואני אתחיל למרוח שתי שכבות, ואני אכניס למנורת לד, אז אני מורחת טיפה יותר, אבל תאמינו לי, רמת הצפיפות מדהימה, הכסוף הזה, הצבע הזה כל כך כל כך מיוחד, כי יש בו טיפה בלינגים בצבעים, מעט כחול, מעט ירוק, מעט זהב, אבל ממש מעט, כי הכסוף שולט יותר. אני מקווה שאתן יכולות לראות את זה כשאני מזיזה ככה את הטיפס, אבל הוא פשוט גוון מהמם. הגוון השני שהם הוציאו זה גוון בצבע ירוק. תסתכלו את רמת הסמיכות שאני משחקת עם המכחול בשביל להוציא את הצבע. אתן רואות שזה צפוף. זה הכי כיף לקחת גוון של בלינג, צבע של בלינג, ואת לא צריכה למרוח ככה 3-4 שכבות כדי למלא את הציפורן. אני הרבה פעמים לוקחת צבע, נגיד ירוק, ואז לוקחת את הבלינג הירוק כדי לקבל את הצפיפות. פה בשכבה שנייה, זה מה שאני מקבלת. פשוט יפה. הגוון השלישי הוא הגוון הטורקיז, כחול, תכלת, מורבבים שם, בלינגים בצבעים האלו, מה שהופך אותו לגוון פשוט מושלם. תראו את רמת הסמיכות שאני משחקת עם המכחול, אני ממש אהבתי את הגוון הזה. רביעי ואחרון בסדרה הוא גוון שחור שמורבבים בו בלינגים בכל מיני צבעים. עכשיו על פניו הוא נראה מדהים, מהמם, אבל אני חייבת להגיד שהוא היה אכזבה בשבילי, כי גם בשכבה השנייה הוא לא היה אטום, זאת אומרת שאני לא יכולה להשתמש בו על ציפורניים של לקוחה בשתי שכבות ולקבל את הגוון היפה הצפוף כמו של השלושה האחרים. פה צריך למרוח מלמטה לק שחור ואז למרוח שכבה כזאת. הגוון הבא הוא גוון ירוק פשוט יפה, סוג של מנטה מושלם, ממש ממש יפה. הגוון הבא הוא סוג של טורקיז שימר, תראו איזה מדהים הוא, הוא שימר טורקיז, יש בו מעט תת גוון ירוק, ממש יפה, כל לקוחה שאוהבת את הגוונים האלו, הוא פשוט מושלם. Thank you.
הגוון הזה הוא גוון די מטעה, אבל בגלל זה הופך אותו מאוד למיוחד. יש בו גם ירוק ויש בו גם חום ויש בו גם מעט זהב, קצת צהוב, ממש מטעה, אבל מאוד מיוחד. כחול ג'ינס, מושלם. תאמינו לי, פשוט מושלם. הוא לא כחול והוא לא טורקיז והוא לא באמצע. כחול ג'ינס מהמם. אני לוקחת את הגוון הזה ומערבבת אותו מעט עם גוון לבן וזה יוצא מהמם. גוון כתום, הקיץ מתקרב, אין יותר מושלם מזה. התחלתי כבר עם כתום על הציפורניים, למרות שאנחנו עדיין בחורף, אבל זה כל כך כל כך יפה. יש בו תת גוון אדום, אבל בעיקר הכתום בשכבה השנייה, כתום מדהים. עוד גוון סגול, מעט שימר. יש לנו הרבה סגול שימרים שהחברה הוציאה, וזה עוד גוון שדי דומה לגוונים הקודמים שהיא הוציאה. תראו איזה גוון מדהים. אדום עם תת גוון ורוד, בלינגים, שימר, הוא כל כך נוצץ והוא כל כך יפה על הציפורן. אני מזכירה לכן שאתן צופות בסרטונים שאני בעצם עושה לכם סוואצ'ים של ג'לים חדשים, שאני בכוונה מורחת שכבה עבה כדי לקצר את הסרטון ולא למורח שתי שכבות ולהראות כל צבע בנפרד. אז אני לוקחת מעט יותר. תסתכלו כמה בלינג עמוק ויפה. גם הגוון הזה הוא יותר כהה והוא עם שימר. תראו איזה יפה הוא, גוון בורדו עם שימר. פשוט גוון עשיר, נראה מאוד יוקרתי. אני מכירה שפתון של דיור בגוון הזה. פשוט מושלם. עוד גוון כהה, כמו שאתן יכולות לראות, זה סוג של בורדו, אבל יש בו גם הרבה חום. צבע מאוד חורפי, מאוד עמוק, מאוד כהה.
אני מתה על הגוונים האלו, בצבעים האלו. זה פשוט מסמל את סוף החורף וההתחלה של אביב. אני ממש אוהבת את הגוון הזה. גוון חום לחורף, תראו את הכחול שמסתתר בו, יש פה תת גוון כחול והוא פשוט יפה. אוי, הירוק הזה מושלם, מושלם. יש בו שימר, זה בדיוק כמו הבורדו שראינו מקודם, שאמרתי לכם שלדיור יש שפתון כזה, בדיוק אותו דבר. תסתכלו איזה עומק יש שם לשימר, שהופך אותו למושלם כשמורחים אותו על הציפון. יש בו ברק מדהים, בלי לשים אפילו טופ. תראו כמה שהוא יפה. זהו בנות, אלו הגוונים המדהימים החדשים שקיבלתי. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. תוכלנה לעקוב אחריי באינסטגרם ולראות הרבה יותר מהר את הגוונים שמגיעים, כי אני לא מתאפקת ואני מעלה הרבה יותר מהר באינסטגרם. אז תודה שצפיתן ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.